האם אי פעם הרגשת כל כך מוצפת מלחץ ששכחת איך זה מרגיש להירגע באמת? עבדתי ללא הפסקה, כמעט לא ישנתי, והתעוררתי עייפה בכל בוקר. ניסיתי הכל, מדיטציה, תוספי תזונה, תרגילי נשימה, שום דבר לא החזיק מעמד. ואז גיליתי את פולסטו. מכשיר אלחוטי קטן שמתחבר לצוואר ושולח דחפים חשמליים עדינים לעצב הווגוס למשך 4 דקות בלבד. הייתי סקפטית, אבל נואשת. שמתי קישור עם הנחה מיוחדת בתיאור, לחצי עליו עכשיו לפני שההצעה תפוג. פולסטו עובד על ידי הפעלת עצב הווגוס, נתיב התקשורת המרכזי בין המוח לגוף. כשאת לחוצה כרונית, מערכת העצבים שלך נתקעת במצב לחימה או בריחה. פולסטו מעביר את גופך למצב מנוחה תוך 4 דקות בלבד, אותה טכנולוגיה שספורטאים מקצועיים ונוירומדענים משתמשים בה. למכשיר 5 מצבים מיוחדים: לחץ, שינה, חרדה, כאב ושחיקה. במחקר קליני, משתמשים ראו ירידה של 56% בלחץ, שיפור של 41% באיכות השינה, וירידה של 45% בחרדה, הכל בתוך 4 שבועות בלבד. הוא מתחבר לאפליקציה עם תכניות מודרכות. התחלתי להשתמש במצב השינה בכל ערב, ותוך שבועיים נרדמתי מהר יותר והתעוררתי רעננה יותר מאשר שנים. לגמרי אלחוטי, לא בולט, ללא תופעות לוואי, ללא תרופות. אם את עייפה, חרדה או מתקשה לישון, לחצי על הקישור בתיאור עכשיו. פולסטו מגיע עם ערבות החזר כספי. אם לא תרגישי הבדל, את מקבלת את כספך בחזרה ללא שאלות. אל תבלי עוד לילה ללא שינה. לחצי על הקישור ונסי את פולסטו היום.